טוב, אז מתחילים. ערב טוב לקהילת כנרת, הורים, משפחות, חברים, שכנים, ילדי המרחבים ובית ירח. ערב טוב לכל האורחים וצוותי החינוך. אופרה פייקוב, מנהלת אגף החינוך, נוער וספורט במועצה. דוקטור גבי אוסם, ראש אגף חינוך ומשימות בתנועה הקיבוצית. רותם אלטמן, מנהלת מרכז עידן. פרופסור עמוס רולידר, ראש המחלקה למדע התנהגות במכללת כנרת, שמכבד אותנו בנוכחותו. ערב טוב לילדי העמק שהגיעו לפרגן ולתמוך, ואחרונים חביבים, ערב טוב לילדי מרחב ביניים. ההתרגשות בשיאה, כאילו לא חלפו 3 חודשים, וזו שוב הפעם הראשונה. אחת המטרות של החינוך החברתי בכנרת לשנת תשע"ו היא העלאת המודעות, הסברה והדרכה לאחת הרעות החולות בעולם בכלל ובחברה הישראלית בפרט, סכנות ברשת. אנו רואים את הדור הצעיר נוהג בנתיבי הרשת האינטרנט, פונה לכל עבר. הרשת היא עולם ומלואו שבו אנו משיגים מידע, יוצרים קשרים ובנים עולמות וקהילות וירטואליות. אנו מכנים את האינטרנט בשם הרשת, הגדרה מרמזת על אופייה. מחד גיסא, הרשת, על אפשרותיה הבלתי מוגבלות, משפרת את איכות החיים של החברה האנושית המודרנית, אך מאידך גיסא, היא עשויה לתפקד כמלכודת, המסוגלת לגרום נזקים חמורים לאנשים הנלכדים בה. בעלת המודעות נלחם בתופעת הסכנות ברשת. הכלי שבחרנו בו הפעם, הצגה, יפה ומרגשת, עם מסר ברור. הדרך להצגה, התהליך, חשוב לא פחות. הילדים דיברו וסיפרו, ולאט לאט הכניסו אותנו המבוגרים לעולמם. למדנו על המקרים הכל כך רבים שקורים יום יום, שעה שעה. הילדים בחרו מה להציג, ויצאנו לדרך. בעזרת מתכון מנצח שכלל, צוות מקסים, רביד וקורל, קים ואמלי, הילה, מולי וארן, במאית מוכשרת ומיוחדת, עדי. ילדים וילדות מדהימים, בעוד רגע זה קורה. מיד נצפה בהצגה מיוחדת שכולה יצירה מקומית ומקורית. אני מתכבד להזמין את פרופסור עמוס רולידר לשאת דברים. וואה, לא רואים. שלום, שלום לכם ילדים, שלום הורים, מחנכים ו... תודה שהזמנתם אותי. אני יודע שבאמצעות התהליך שעברתם, אני יודע שאתם יודעים שלא מעט ילדים בארץ הזו הם קורבנות. הם קורבנות לפגיעה, הצקה, התאמרות קוראים לזה. ויש עוד מילה, בריונות, של החברים שלהם. לא של מישהו אחר, של החברים שלהם. החברים שלהם, שלפעמים בצחוק כאילו, ולפעמים מתוך רצון לגרום רוע וכאב לילד אחר, פוגעים בו. והיום גם את זה אתם יודעים. היום זה קל לפגוע. יש את הוואטסאפ, יש את הרשתות החברתיות האחרות. כמעט לכל ילד בארץ הזאת יש טלפון חכם, והוא יכול לפגוע, ואין בעיה, כי לא רואים אותו, והוא יכול גם להתחזות. והפגיעה הזאת נשארת, והיא כואבת, זאת צלקת שנשארת להמון זמן, ויש לה פגיעות קשות מאוד, קשות מאוד. אני רוצה לספר לכם, ילדים, את האמת. אנחנו, המבוגרים, שמספרים לכם עד כמה זה כואב לאחרים, אנחנו המבוגרים שכל כך כואב לנו שזה הילדים שלנו נפגעים, את האמת אני רוצה להגיד לכם, אנחנו חסרי אונים. כי היחידים שיכולים באמת
לשמור על הילדים שנפגעים זה אתם. מי זה אתם? הילדים שעומדים מן הצד, יודעים, רואים, קוראים, אבל לצערנו חלק גדול מהם עומד מהצד, אולי אפילו משתתף, אבל הדבר החשוב חלק גדול מהילדים היום לא עושה, אין לו אומץ לעזור, לסייע לילד שהוא קורבן. מה זה נקרא לסייע? לסייע זה לבוא ולהגיד למקובל הזה שהוא מציק, שהוא פוגע, להגיד לו, תפסיק. אתה פוגע בחלש, אתה פוגע באחד שלא יכול להתגונן. לזה דרוש אומץ. והאומץ הזה אולי לא נמצא אצל כולם היום. יש עוד אומץ. אומץ זה לבוא למבוגר, לבוא להורה, לבוא למורה, לבוא למדריך ולהגיד, אתה יודע, מציקים לנועה. אתה יודע, פוגעים בה, עשו עליה קבוצה, מקללים אותה, העלו תמונה. זה אומץ. ויש ילדים שחושבים שאם עושים את זה, זה על שנה, ואני לא מלשין. אני, מה פתאום? שתסבול. לזה דרוש אומץ. והתהליך הזה שעברתם, שבילי סיפרה לי עליו, וכל כך התרגשתי, הוא תהליך נכון, כי אתם מוכנים לדבר על זה. כי יש המון ילדים, ולצערי גם הורים, שלא מדברים על זה. זו מגפה שקטה. והרבה מגפה, כי זה המון המון ילדים. רק לפני שבוע, פה, בכנרת, במכללה, קיימנו את הכנס הארצי למוגנות ילדים. אני רוצה לספר לכם, ילדים, שאנחנו לקחנו נתונים מכל הארץ, ילדים בגילאים שלכם, וגילינו שכל ילד שני סובל, טוען מישהו או מחרים, או כותב עליי, או מציק לי, או לועג. זאת אומרת, זה מגפה. ואתם בחרתם לדבר על זה, לא להסתיר את זה. לכן מגיע לכם באמת שפו, כבוד, יישר כוח ענק על העניין הזה. ואני אומר לכם, ילדים, אני פונה אליכם, אל אלה שבאמת רואים את הדברים, אני פונה אליכם, אומרים, זה אומץ. אומץ ללכת נגד אותו חזק, מקובל, ולהגיד לו, אתה מפסיק. ואם לא, זה אומץ לגשת למבוגר ולהגיד, כן, היי, מישהו סובל, תעזרו לו. ואם מותר מילה קטנה להורים, כן, אני מציע לכולנו, כל ערב, או לאחר הצהריים, שאנחנו פוגשים את הילדים, לשאול שאלה אחת פשוטה, תגיד חמוד, מה קורה? האם מישהו נפגע בוואטסאפ? האם מישהו נפגע בפייסבוק? האם מישהו מהחברים שלך? כי אם כן, דבר איתנו, ויחד נעזור לו. זו המשימה שלנו. אז שוב, תודה. תודה שהזמנתם אותי, ובהצלחה. כשמדברים על תופעה חברתית רחבת היקף, מתמשכת, מטרידה, ומעסיקה ציבור גדול של ילדים, הורים ומחנכים בקהילות שונות, כמו הסכנות ברשת, ניתן אולי לעמוד על טבעה ומורכבותה באמצעות סיפור אחד שקרה לילדה אחת, או לילד אחד, או למשפחה אחת, או לקבוצה אחת קטנה. כדי להצליח להתחיל להבין, דרושים מבוגרים נוכחים ומשמעותיים, עם ידע, עם רגישות, עם עיניים רואות, עם מודעות, עם תחושת אחריות למתרחש, עם רצון לעשות מעשה ולא לעמוד מנגד. והנה לכם כאן, בכנס בכנרת, יש את הסיפור בקיבוץ כנרת. יש את המבוגרים הנוכחים, ולכולנו יחד יש את פרופסור עמוס רולידר, שאך לפני שבוע הגיש לנו במכללה בכנרת, את הכנס השלישי למוגנות הילדים. כנס שהפך למסורת. בכנס החשוב הזה למדנו באמצעות מחקרים וסקרים שנעשו בארץ ובחול על התנהגויות של הצקה והתאמרות, דחייה ובריונות בקרב ילדים במרחב הווירטואלי על גווניו השונים. שמענו גם על בעיית המוגנות השברירית של ילדים במערכות החברתיות כתוצאה מהפגיעה מהם ועל החותם הרע שמשאירה בליבו של כל מי שנפגע למשך חייו קדימה. אנחנו למדים על כך גם מתוך קריאה או ציפייה ברעיונות רבים
בדרך כלל של מפורסמים שמוכנים להיחשף ולשתף אותנו בחוויות הרעות שעברו של דחייה, הדרה, חרמות או נידוי שהקדימו את הסכנות ברשת. ואולי בחירתם לעסוק באומנות על גווניה השונים מסייעת להם להתמודד עם נסגי הפגיעה בהם. טוב ונכון עשיתם שבחרתם לעסוק בנושא הסכנות ברשת. טוב ונכון שזימנתם לעצמכם מקום לחוש ביטחון ולשתף אחד את השני עד לקבלת התוצר בינות מחזה עליכם ומשלכם. אשריכם שיש מי שבבית בכם באמת ורואה אתכם. תודה לאופרה. התודות הן רבות, ונמצא את הזמן והמקום להודות ולפרגן לכל אחד באופן אישי. אבל בכל זאת בקצרה. תודה לכנרת, אלי, מנהל הקהילה. הנהלת חינוך ובילי, בילי גנור בראשה, שמאפשרים לנו לעשות חינוך ועשייה. תודה לתרבות כנרת, נוגה, על השותפות והעשייה המשותפת. תודה לצוות החינוך החברתי כולו. ותודה אחרונה ומיוחדת לילדי כנרת, הכל כך מיוחדים. בלעדיכם זה לא היה קורה. אז כולנו יודעים שכל מה שיש לך זה את הדיבור שלך, ואיך שאתה מדבר זה מה שאתה. אז שיהיה לכולנו ערב טוב ומיוחד, ועכשיו ההצגה סכנות ברשת. אני רוצה לספר לכם את הסיפור שלי. אני כותבת את הפוסט הזה כי אני לא יכולה יותר לשתוק. ההורים שלי בטח לא מבינים מה זה פוסט. פוסט זה מין משהו שכותבים באינטרנט, מין סיפור כזה אישי שכותבים לעצמך במחברת בלי שאף אחד רואה, אבל מהרגע שמעלים אותו, אז כולם רואים. וזה הסיפור שלי, כלומר של כל הילדים בכיתה. ומה שאתם רואים זה רק עוד יום שעובר עלינו. אבל מה שאתם לא רואים זה החיים האמיתיים. Yeah.
מעיין, למה את עצובה? מה אתה חושב, שאני לא יודעת שצוחקים עליי? למה את חושבת שזה עלייך? בגלל מה שקרה בשבוע שעבר. מה, במשחק כדורגל? אתה יודע כמה רציתי לשחק איתכם, ועד שכבר סוף סוף יכלתי לבעוט בכדור, פספסתי אותו, החלקתי על הפנים הלבות ובכיתי. מה אתה צוחק? לא צחקתי, רק חייכתי, תודי שזה די מצחיק. זה די מצחיק, אבל בגלל שמישהו צילם אותי ושלח את התמונה בוואטסאפ הכיתתי, יש לי מזכרת מהרגע הזה לתמיד. טוב, תרגעי, לי תמיד קוראים דברים כאלה. כן, אבל עליי כל הכיתה צוחקת, וכותבים בקבוצה של הכיתה שאני בכיינית, ואפילו קוראים לי בשם, בוטיטה בכיינית. וואי, נכון זה שם הורס? מצחוק! כן, באמת הרס לי את כל השבוע השם הזה. וואי, אז כולה קראתי לך בוטיטה בכיינית. כולם קראו לי... מה? זה אתה... מה? מה, מה? זה אתה המצאת לי את השם הזה? מה? זה נפלט לי. אבל למה? למה? כי זה מצחיק. אתה בכלל לא מבין איך אני מרגישה. טוב, לא ידעתי שזה יגיע לכזה רמה. אם אתה התחלת עם זה, אתה גם הולך לסיים את זה. מאיפה אני יודע איך? תדעי אתה עבור אחד אחד ותגיד להם שיפסיקו לצחוק עליי. אתה חייב. למה את חושבת שהם יקשיבו לי? אתה מתידי תאיים עליהם. ועד אז אל דבר איתי. וצפה פגיעה. וואי, ניתה, יקלוט את הפלאפון. נועז. מה נועז? בוא נבדוק אם הוא פתוח. חסום, בוא ננסה את התאריך המולד שלו. וואי, אני לא מאמין, זה הקוד. די, אתה לא הולך לעשות משהו. ברור שכן. אני הולך לכתוב למה שהיא גם אדם חוערת. די, אל תעשה, זה גם עדיף שתכתוב משהו יותר מצחיק. כמו מה? כמו תמות עם מפלצת. וואי, תמות עם מפלצת, גדול. תראי בפלאפון שלי. הודעה לאמא תמותי... מה? אמא, נשבח שלא כתבתי כלום. אני יצאתי רגע החוצה עם פלג והשאר את הפלאפון בכיתה, נכון דביר? ניתאי? אני לא יודע על מה אתה מדבר. אני... אנחנו לא יודעים על מה אתה מדבר. מה אתה מוציא סקרים? אני הולכת להראות את זה. אמא, נשבח שלא כתבתי כלום. תוכיח שזה לא אתה. אבל אני לא יודע איך. אין, חבל לך על הזמן. מה זה אני אעשה לך? אתם הייתם פה מתי שהשאר את הפלאפון בכיתה. מי עשה את זה? אף אחד לא נגע לך בפלאפון חוץ מזה, איך נדע את הסיסמה? אבל אני באמת לא עשיתי את זה. וגם איך אפשר להוכיח דבר כזה? זה לא בסדר, אתה יודע? אם אתה אומר מילה אחת, אני מפוצץ אותך מכות. אמרתי דביר. ראיתם מה קרה פה? קרה פה. באמת מה קרה פה? תגידו, אתם עשיתם שיעורים במתמטיקה? לא, הייתי בפעולה. לא, אני לא עשיתי. יורי, זה בעצה. היי בנות, מה קורה? בסדר. הכל בסדר. כמה קיבלתם במבחן במדעים? קיבלתי 95, היא הורידה לי סתם, נשבעת לך. אני קיבלתי 85, אבל לא התכוננתי, אז זה לא נחשב. אני לא הייתי חולה באותו יום. רק ניתה קיבלה 100. טוב, בטח, היא כל היום חורשת. אז זהו, שממש לא. מה זאת אומרת? היא התיקה, הכל היה כתוב לה בפלאפון, והיא הסתכלה עליו כל פעם שהמורה לא ראתה. איך לא חשבתי על זה, זה גאוני. כי זה אסור. סיפרת למורה? לא, ועכשיו היא משפיצה במאה שלה. והיא קראה לטיפשה כי קיבלתי רק 85. די, נמאס לי, אני לא יכולה יותר. מה קרה? הנטה הזאת מעצבנת, היא אימה עליי שאם אני לא אעשה לה לייק על תמונה שהיא העלתה לאינסטגרם, היא לא תהיה חברה שלי. מצבך עוד טוב. זוכרת שרבתי איתה בשבוע שעבר? נו. אז היא מחקה אותי מכל קבוצות הוואטסאפ. זה היה כל כך מעליב. כולם ראו את זה. ולי אמרה שהתמונה שלי מכוערת, תראו. היא ממש לא.
ואותי היא צילמה בשיעור ושלחה בסנאפצ'אט. די, חייבים ללמד אותה לקח. איך? יש לי רעיון, בואו נפיץ עליה שמועות שהיא מדברת מאחורי הגב על ילדים. ולכתוב שקרים בוואטסאפ. היא רוצה להיות מקובלת, היא תראה מה זה. אלון! נטע אמרה לך שאתה מתחנף למורים כדי להעלות ציונים. הוד! הוד, תקשיב. נטע מאשימה אותך בכל מה שקורה בכיתה, ובגלל זה המורים כועסים עליך. יאב, נועם. נטע אומרת שאתם הפסתם את התמונות על עומר, בגלל זה עומר לא מדברת איתכם. יאם. נטע מפיצה עליך מלא שמועות בוואטסאפ, אתה לא מבין כמה. בן. נטע עשתה קבוצה בלעדיך ולא צירפה אותך. חדש משמע שהוא דנדש מותק מצלם את עצמי בפוזות יש לך עותק מותק מותק תנסי החיים שלי זה סלפי אפילו במטבח יש מזכרת של השפי אם אני בים אני עושה סלפי דוזה ואם ביפן אני עושה סלפי קוזה הייתי בפרפר נחמד עשיתי סלפי עוזה ואין אחד בארץ שיקח לי את המוזה יד אחת למעלה, עכשיו עולה ראי נוציא את הלשון, וזה מה זה אמיתי יזלם, צ'יק צ'יק, אופק חיוך כיפי תודה רבה למאמי שלימדתי לסלפי מת על עצמי, אני מת על עצמי מת על עצמי, אני מת על עצמי מת על עצמי, אני מת על עצמי בוא לקחי, אני מת על עצמי פעם אני מתברבר, פעם אני מדבר הרבה, חופר! תמיד מצלמה ב... אני לא מבינה מה עשיתי. באותו יום אף אחד לא דיבר איתי. בגלל שאני הייתי המנהלת של קבוצות הוואטסאפ, הם פתרו קבוצה בלעדיי. ניסיתי לשאול ילדים מה קרה. דביר, עשיתי לך משהו? הלו, אמא, מה? מיקי, עשיתי לך משהו? תליה, עשיתי לך משהו? אף אחד לא ענה לי. הרגשתי כל כך לבד. לא סיפרתי להורים שלי כלום. לא ידעתי מה לעשות. מה את מקללת? מה עובר עלייך? סתמי טוב, לא תדבר איתך בכלל. מה? זה היה בצחוק. אם זה היה בצחוק בשבילך, אז אין חוש הומור בכלל. מה קרה? אתם חברות טובות. חברה לא מדברת ככה. אבל לא דיברתם. אל דברי אליי בכלל, מעצבנת. אני מעצבנת? ומה את? אל תסתכלי עליי בכלל. מי הסתכך, ים חוערת? מה קרה לכם? סתום כבר! איי, בנות זה היה מוזר. Fucking bitch. נמאס לי. נמאס לי שכל הזמן כותבים עליי דברים רעים בסנאפצ'אט, בוואטסאפ, בפייסבוק. עכשיו גם לי בא קצת. הנה, אני אשלח תמונה בסנאפצ'אט. וגם על מי שכתבה עליי שאני נמוכה מדי. אז עכשיו אני אכתוב עליה. את טיפשה מדי, מכוערת וגבוהה כמו ג'ירפה. מה לא בסדר? כולם עושים את זה. וחוץ מזה, הם עשו את זה גם לי. היי, מה קורה? בסדר. את ראית כמה שיעורים המורה נתנה לנו לחופש? כן, מלא. איזה 7 עמודים, אני לא יודעת מאיפה להתחיל. כן, וואי. טוב, אני כבר יודעת את זה, אני לא יודעת את זה, את זה. לא משנה. את רוצה ללכת לקניון? טוב. אז תבוא אליי. טוב, אבל באיזה שעה? 7:30, כי לי לוקח הרבה זמן להתארגן. טוב. אז, אבל אבא שלך ייקח? כן, ומקסימום אבא שלך יחזיר. טוב. שירי, הגעתי. יופי, ו? ודברי. על מה? על מה שרצית לדבר איתי? לא רציתי, ואני מדברת עם אמא, אם לא אכפת לך. זה בגלל אמא.
פלג, מה אתה רוצה ממני? למה אתה מחייך ככה? נו, שאתו, נו, בקיצור, גם אני. פלג, די עם החידות האלה, זה מתחיל לעצבן אותי. הנה, תראי בפלאפון. אני מאוהבת בך, חפש אותי, אני מתה לדבר איתך על זה. מה? פלג, אני לא כתבתי את זה, אני נשבעת לך, אני לא יודעת איך זה הגיע לי לפלאפון, אני לא כתבתי את זה. שירי, למה כתבת את זה? למה את מנסה לפגוע בי? אמא, זאת את כתבת? לא. טוב, שירי, תודי, זה בסדר, גם אני. פלג, אני ממש, אבל ממש לא בעניין. אתה ידיד טוב והכל, אבל לא. אז לא. לא? לא, לא. לא. לא, לא, לא. לא, שתוק, לא. טוב, מי רוצה להיות איתך? חושבת שכל העולם אוהב אותה זאתי. תקשיבי, אמא, אני לא כתבתי את זה. אני לא יודעת איך זה הגיע לי לפלאפון, ואני לא יודעת, או שהפלאפון שלי התחרפן או שאני לא יודעת מה. אני לא יודעת מה לעשות עם פלג. ולא הולכות, אנחנו לא הולכות לקניון היום. אל תחשבו שאני כזאת רעה, פשוט גם לי עשו את זה, אז עכשיו אני מחזירה. נכון, יהיו כאלה שיפגעו. אז מה, שילמדו שלא רק הם יכולים לפגוע, גם אני יכולה. הלו? הלו, מי זה? מאיפה יש לך את המספר שלי? מה אתה רוצה ממני? הלו, די, תעזוב אותי כבר, אני ביקשתי. נועה, מה קרה? אני מפחדת. למה? מישהו כל הזמן מתקשר אליי, וזה ממספר חסום. אז אל תעני לו. ניסיתי לא לענות, ניסיתי כן לענות ולהגיד שזו טעות, אבל הוא לא מפסיק. הנה, הוא שוב מתקשר. ניסיתי את זה כבר, זה לא עוזר. מה תעשי? אני אצטרך להחליף מספר, זה מעצבן. הוא מתקשר אליי גם בלילה ומאיר אותי, ולפעמים שאני שוכחת לשים את הפלאפון על השקט, ואז המורים מעיפים אותי. אני כל הזמן מפוחדת, ואני לא יודעת מה לעשות. מה אם הוא עוקב אחריי? מה אם הוא ימצא אותי? סיפרת להורים שלך, למדריכה שלך, למורים שלך, למישהו בכלל? חשבתי שאני יכולה להתמודד עם זה לבד, אבל... הנה, הוא שוב פעם מתקשר. את חייבת לספר למישהו, ולא רק לנו. אני יודעת, אבל אז ההורים שלי יגידו לי, את רואה שאת לא צריכה פלאפון? מה יקרה אם הם יקחו לי אותו? אני מעדיפה פלאפון. די, לי, תפסיקי לצלם אותי. נראה לך, אני שולחת את זה בסנאפצ'אט. לי, אני מזהיר אותך, את מוכרת את התמונה הזאת או ש... או שמה. די, לי, בגלל שיפה, תפסיקי לצלם אותי, אני לא צוחק. מה עשה איתה, אידיוט? שברת לי את הפלאפון. נזרתי אותך שתפסיקי. זה היה בצחוק. את רואה אותי, צוחק, ועוד שלחת את זה כולם, מה נראה לך? לא שלחתי, עשיתי בכאילו, ותראה מה עשית, אמא שלי תיחס עליי, אמא שלי תיחס עליך. והיום לא שלחת, בשבוע שעבר שלחת את התמונה שלי, וכבר אז אמרתי לך להפסיק. אבל לא היית צריך לשבור. איך אני צריך לגרום לך להבין שתפסיקי? ההורים שלי לא הסכימו לתקן את הפלאפון, אתה תקנה לי פלאפון חדש. יופי, עכשיו כולם יגידו שאני אלים. יא, מה קרה? שברתי בטעות לילי את הפלאפון. אתה מתכוון בלי כוונה. דווקא הייתה לי הרבה כוונה, אבל חבל שנשבר. אז מה תעשה? לא יודע, אולי כדאי שאני אספר לאמא שלי, אבל היא בטח תטעה אותי על איזה עמוד חשמל. אז אולי, אולי תתנצל בפניה. מי יתנצל בפני העדה הזאת? היא זו שצריכה להתנצל בפניי. אתם רואים? זה כמו וירוס. זה פוגע בכולם. לא יודעים מי יתחיל, ואיך זה ייגמר, ואיך אני אספר להורים שלי שכל הכיתה עושה עלי חרם. זה בטוח יגרום להם להיות עצובים, ואת זה אני לא רוצה. אז איך זה נגמר? Hello, it's me. I was wondering if after all these years you'd like to meet. אין לי פלאפון. ההורים שלי החליטו לא לקנות לי פלאפון. משהו אידיאולוגי. הם רוצים שאני אשקיע בלימודים. כשאנחנו היינו ילדים, לא היה פלאפון. ועוד כל מיני אמירות. הם חושבים שלמי שיש פלאפון, הוא כל הזמן עם הראש במסך. טוב, יש בזה משהו. אבל הם לא מבינים מה זה להיות מנותק מהמציאות. לדוגמה, כולם קובעים להיפגש בשעשועים אחרי הצהריים בשעה 5. אם הם ישנו את המקום או את השעה, אני כבר לא אמצא אותם.
וזה אם הם קובעים שאני נמצא. אם לא הייתי שדיברו על זה, הם ילכו בלעדיי. ואני לא מאשים אותם. מרגישים שהם צריכים לרדוף אחריי. וזה עוד המקרה הקל. אם קורה משהו בכיתה, אני אף פעם לא יודע. תבינו, היום הכל עובר דרך הפלאפון. ילדים כבר לא מתקשרים. הם כותבים או שולחים תמונה. ואני מנותק. מהחיים, מהחברים, מהמציאות. ההורים שלי לא מבינים את זה. להם יש פלאפון. שירי, הכל בסדר? כן. הסתכלת לי בפלאפון? לא. הסתכלת? כן. מה ראית? ראיתי שאמא שלך כתבה לך שאתה צריך לקחת רטלין. למה הסתכלת לי בזה? זה פרטי. טובות, הפלאפון היה על השולחן, מה? שאני לא אסתכל. וזה אומר שאם ילד משאיר תיק בכיתה, זה אומר שאפשר לחטט בו? זה לא אומר, אבל אפשר. שירי, בבקשה, אל תספרי כלום לאף אחד. אני לא אספר. בתנאי שמעכשיו אתה עושה כל מה שאני מבקשת. את מאיימת עליי? טוב, אני זזתי. יש לי לכמה ילדים לספר להם משהו. שירי, אני אעשה כל מה שאת רוצה. טוב, אז אני רוצה את המנה החמה שלך עם תבלינים וכפית רגילה. אתה יודע למה אני מתכוונת, כן? אני אספר לכולם שאת מחטטת בפלאפונים. ואני אספר שאתה לוקח רטלין. לא אכפת לי, תספרי למי שאת רוצה. מצידי שיחשבו עליי מה שהם רוצים, אבל הידידות בינינו נגמרה. תבוד, אם היינו כאלה ידידים, למה הסתרת ממני שאתה לוקח רטלין? זה לא בושה. יש דברים שאתה שומר לעצמך, ולא הכל את צריכה לדעת. טוב, צחקתי, אני לא אספר. בפעם הבאה פשוט, אל תשאיר את הפלאפון שלך חשוף, שלא יקרו להם דברים כאלה. פעם הבאה, אל תגיעי בדברים שלא שלך. כן, אני לא אספר, אבל... רגע, עוד. אתה מביא לי את המנה החמה שלך? לא. מעיין! מה נראה לך שהעלית עליי את התמונה שנפלתי מהנדנדה? מי הרשה לך לצלם אותי ולמה העלית את זה? מה, זה מצחיק, אתה גם צחקת וראית שצילמתי. אני לא זוכר, כי קיבלתי מכה בראש, אבל זה לא סיבה להעלות את זה. ויש לך מלא עוקבים באינסטגרם. טוב, תירגע, מה אתה לוקח את זה כל כך קשה? אתה כבר רגיל שצוחקים עליך. אותי זה לא מצחיק, תמחקי את זה. אל תשכח שגם אתה העלית עליי תמונה. בוציא את הבכיינית. נו, ואת לא זוכרת מה היה לך? את לא זוכרת כמה בכית? אבל אתה זה לא אני. לך זה קורה הרבה. אתה כבר רגיל. אי אפשר להתרגל על זה. גם אם נראה לך שאני צוחק, זה בשביל לא להראות שנפגעתי. איזה מין חברה את? את כבר אמורה להכיר אותי. טוב, סליחה. לא סולח, עד שאת לא מוחקת את זה. אבל פלא, גם אם אני אמחק את זה, אם מישהו שמר את התמונה הזאת אצלו בפלאפון, אין לי מה לעשות לא את זה. לא אכפת לי, מצידי תעברי אחד אחד ותמחקי את זה. עד אז אל דברי איתי, ואם לא תעשי את זה, אני אעלה עליך את כל תמונות בוצית הבחינת שיש לי, ויש לי הרבה. אבל פלא, אתה יודע שזה בלתי אפשרי. לא אכפת לי. גם לי לא. אוי, אני לא מאמין. בן, מה קרה? נגמרה לי הסוללה. אוי, וזמיר, אני לא מאמין. אני לא מאמין, יהיה בסדר. מה קרה לו? נגמרה לו הסוללה, עזבי הכל וטוסי להביא לו מתן. טוב, אני רצה. יש לי חוג, אמא צריכה להתקשר. נגמרה לי הסוללה. מה קרה? אז את כן מדברת איתי? לא אמרתי שהיא מדברת איתך. הולכנו לא החברות הכי טובות עכשיו, אבל היית החברה הכי טובה שלי, ואני רואה שאת עצובה, ועדיין אכפת לי ממך. זה בגלל התמונה, שאמא העלתה. זה כל כך מביך. את יודעת, גם עליי כתבה, שאין טיפשה מדי, מכוערת וגבוהה כמו ג'ירפה. למה שהיא תכתוב דברים כאלה? זה כל כך מעליב, וכולם רואים את זה. מילים פוגעות. ותמונות נחקקות בזיכרון. אין,
את לא מבינה מה אני הולכת לעשות לה. אני הולכת לרשום עליה נמוכה כמו נמלה, ג'ירפה, אלק. רשמת עליה כבר את זה, שבוע שעבר. את לא זוכרת? אז מה נעשה לה? יש לי. יש לי תמונה אדירה שלה, שהיא נפלה מהנדנדה. אומייגאד! תשלחי אותה לקבוצה. רגע, רגע, לא, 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 לא. שלחת אותה כבר. אה, נכון. אז מה נעשה לה? את יודעת מה? אולי לא נרד לרמה הזאת יותר. אני לא ממשיכה עם זה יותר. צריך להפסיק עם מעגל ההצקות הזה, כי אחרת זה לא ייגמר. את צודקת. כל היום אנחנו מחוברים לטלפונים ומעליבים אחד את השני. כולם אשמים. גם אנחנו. אז בואי לפחות אנחנו נפסיק עם זה. את צודקת. בואי נלך אליה עכשיו ונגיד לה שאנחנו מתנצלות ונסיים את המלחמה הזאת. במלחמה הזאת כולם מפסידים. כמו הרים שלנו. את זוכרת בכלל מה רבנו? מי זוכר? רק שאנחנו חברות. רק אל תגידי שאכלת הרבה מסוכריות. אז את כן זוכרת. אה, חזרתם להיות חברות? סתום כבר! יאללה, מה עשיתי? נטע, מה קרה? אתה לא עושה לי חרם? לא, חרם זה לילדים קטנים. מה אכפת לך שהם לא מדברים איתך? הם מפסידים. די, נמאס לי לשתוק. אני לא יכולה יותר. חשבתי שאני אתגבר, שזה יעבור, שהם ישכחו, אבל זה לא קורה. ואיך את מתכוונת להפסיק עם זה? נטע, נטע, נטע. אוי, נטע. עזוב אותה בשקט. נטע, מה את עושה? אני רוצה לשתף אתכם במה שעובר עליי. רע לי וקשה לי, שאף אחד לא מדבר איתי. ניסיתי להבין למה, מה לא היה בסדר. בוז! והגעתי למסקנה שגם אני לא הייתי בסדר, אז אני מתנצלת אם פגעתי במישהו. אני מתנצלת, לא הייתי צריכה לאיים עלייך, אבל אף אחד לא מגיע שיעשו עליו חרם. אבל אני מאמינה שכל אחד כאן עשה משהו למישהו. כלומר, כולם כאן פגעו ונפגעו. אבל די, אני לא יכולה. וחוץ מזה, בזמן החרם, כשראיתי אותנו מהצד, הבנתי שאנחנו כל הזמן מתעסקים בפלאפון. חוץ ממני. אתה כל הזמן מתעסק בזה שאין לך פלאפון. אני רוצה שנתחיל לדבר ולא נפרד מהתמונה הבאה שיעלו עלינו. את צודקת, נטע. גם לי מישהו לקח את הפלאפון וכתב מקומי לאמא, תמותי. זה היינו אנחנו, מצטערים. גם אני צחקתי על מעיין. אני הפצתי על מעיין את השם בוצית הבכיינית. אני פרסמתי את התמונה שפלג נופל מהנדנדה. אני צילמתי את ים ושלחתי בסנאפצ'אט. אני שברתי ללי את הפלאפון. אני הפצתי שמועות על נטע. גם אני הפצתי שמועות על נטע. גם אני. אני חיטטתי לעוד בטלפון ואיימתי עליו. אנחנו צחקנו על כולם. אני כתבתי על אמא נמוכה כמו נמלה. עליי כל הזמן מישהו מתקשר ומאיים בפלאפון. קראתי עלייך תמונה בסנאפצ'אט. עופר, קראתי לך טיפשה מכוערת וגבוהה כמו ג'ירפה. וסירי, סלחתי במקומך לפלג שאת מאוהבת בו. זאת? עצרו, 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 עצרו הכל. למישהו שמעתי נגמרה לי הבטריה. לא! וואי, בן. אני עשיתי חרם על נטע, סליחה. סלחת. אנחנו מבטיחים לא לקחת אחריות ולא לפגוע באף אחד. מילים חצי, מילים לא טוב,
יכולות ללטף, יכולות לשרוט. כי כל מה שיש לך ואת הדיבור שלך ואיך שאתה מדבר זה מה שאתה. כי כל מה שיש לך ואת הדיבור שלך ומה שאתה מדבר ומה שאתה. בפייסבוק, בוואטסאפ, פורצי החוק מפירים איזון, עושים ממך צחוק, משפילים, רומסים, חושפים סודות, מילים בונות, מילים מסכנות. מדבר רע, יוצר רעיבה, מדבר שלום, מוליד אהבה. כי כל מה שיש שתי מילים אומר דפוקה, ומאז הילדים צוחקים וזה כבר לא כיף בכיתה. ואפילו בבוקר לא בא לי לקום מהמיטה, העולם הוורוד הפך לשחור בשנייה. העולם הוורוד הפך לשחור בשנייה. כי כל מה שיש בך ואת הדיבור שלך ואיך שאתה מדבר זה מה שאתה. כי כל מה שיש בך זה את הדיבור שלך זה מה שאתה.